אני עוסק בסעים עדתיים ולאומיים, במיעוטים במדינות דמוקרטיות, ובישראל ביחסי יהודים ערבים בתחום הקו הירוק, ואיך ישראל כמדינה דמוקרטית מתמודדת עם בעיית המיעוט הערבי. כילד שעולה בשנות ה-50 שהגעתי לארץ, הייתי במעברה, ושם ראיתי את הפער הגדול בין העולים לבין הוותיקים. ואחר כך, כנער, ראיתי את השסע בין האשכנזים ומזרחים. והחלטתי שאת זה אני אהפוך לפרויקט שלי כחוקר. דרום אפריקה, באמצע שנות ה-80, תחת משטר אפרטהייד, בתהליך של התפוררות. ראיתי שם הפרדה גזעית שלא תאמן. השחייה בפרס ישראל. כשאני נותן הרצאות בחוץ לארץ, אני לובש ג'קט ועניבה. אני לא אוהב את זה, כי בשבילי זה בגדי עבודה. אז מה שעשיתי במשך שנים רבות, הייתי עונב עניבה, מה שקוראים פייק טאי. באחת ההרצאות שלי התלהבתי עם הידיים ונתתי מכה ועניבה פשוט את עופפה. מאחורי קפה דשא, שביום בהיר אפשר לראות את, לא רק את הים ואת החוף, אלא אפשר לראות את ראש הנקרה, וביום חורף טוב אפשר לראות גם את החרמון. השנים א', ב' וחצי ג', עשיתי בכפר נידח שיעי בדרום עיראק, שם אבא שלי היה מנהל תחנת רכבת, ורמת הלימודים הייתה לא גבוהה במיוחד, כך שאפילו קרוא וכתוב לא למדתי. אני קורא ספרי עיון, מאמרים מדעיים, ואני גם חשוף לחדשות, למגזינים, משוטט באינטרנט, אבל חומר שהוא אמפירי על המציאות והפרשנות של המציאות. קרוב לוודאי שהייתי עורך דין. אני חושב שיש איזושהי קרבה בין, נאמר, חוקר לבין עורך דין. כן, אני עסקתי בסוף שנות ה-80 בשאלה איזה סוג דמוקרטיה היא ישראל, ובעיקר בהקשר הערבי-ישראלי, והתברר לי חיש מהר שאני לא יכול לסווג אותה בדגם של דמוקרטיות מערביות, שאחת זה דמוקרטיה ליברלית ואחת זה דמוקרטיה הסדרית. ומכאן הגעתי לדגם שלישי, שאני קורא לו דמוקרטיה אתנית. חוקר באקדמיה צריך רשת חברתית, רשת של עמיתים. הוא צריך את זה לעזרה הדדית, לקיום שיח וכולי. ואני לא, אני אינדיבידואליסט ולא טיפחתי שום רשת עמיתים משלי. אחרי סיום הדוקטורט בארצות הברית עבדתי כמה שנים שם והחלטתי לחזור לארץ ופשוט הציעו לי משרה פה, אז הגעתי. כל העיבודים הסטטיסטיים עשינו על כרטיסי ניקוב, והיינו צריכים להגיע לטכניון בשביל זה, כי לא היה שירות פה, ובשביל לעשות הרצאה סטטיסטית, זה לקח 3 ימים, מה שהיום אני עושה במחשב האישי שלי ב5 שניות. זה קיום של יחסים פחות או יותר סבירים, ובין הסטודנטים יהודים וערבים בקמפוס במשך עשרות שנים.
קיבלתי צלצול משרת החינוך, פרופסור יולי תמיר, ובשרתי באופן אישי, מאוד ריגש אותי, ושיתפתי מיד את בני המשפחה. אני מתכבדת להזמין את פרופסור סמי סמוחה אל שולחן הנשיאות לקבל את הפרס. שיקראו את החומר הקריאה במקור, לא לקחת סיכומים, ולהגיב לחומר הקריאה על זה שהם כותבים משהו לעצמם על חומר הקריאה.